קוראים לי דוד פיש, אני גר בפדואל. אני גדלתי ברמת גן הרבה שנים. קצת אחרי החתונה שהתחתנו עברנו לפדואל. I am a physicist, אני מהנדס electro-optics engineer. אני עובד בחברת הייטק כבר 30 שנה בתחום. ואני מרגיש שהציור הזה הוא נותן משהו for the spirit. משלים את הצד הזה באישיות שלי ונותן לי להשתחרר מהלחץ, מהאינטנסיביות של עבודת ההייטק. אני מאוד אוהב את זה, אני מרגיש שזה צורך נפשי שלי. אני מצייר מאז שאני ילד, מאז שאני זוכר את עצמי, תמיד ציירתי. זה היה תחביב, זה היה דרך פאן להעביר את הזמן. כשהייתי בבית הספר זה היה זמן להעביר את הזמן בשיעורים משעממים. צורך נפשי שלי לצייר. אחד הנושאים שאני מאוד אוהב לצייר זה את הנופים בשומרון. אני גר בשומרון, כל יום אני עובר שם, וכל יום שאני מסתכל על הנופים מחדש אני מתרגש, אני מתפעם. It's fantastic view. אני אוהב, יש בו גם טבע, יש בו חלוציות, יש בו היסטוריה, יש בו שורשים. אני מרגיש מחובר למקום הזה. בציורים שלי אני לא מנסה להעביר את המציאות האובייקטיבית כמו שהיא. את זה פוטוגרף can make better. אני מנסה להעביר את החוויה הסובייקטיבית שלי שמתעוררת כשאני רואה את הדברים האלה. ולכן אני לוקח תמונה בדרך כלל, או משהו שאני צילמתי, או משהו שמישהו אחר צילם, ואני בוחר איזה קומפוזיציה מתוך זה לקחת, את מה להבליט, איזה פלטת צבעים להשתמש, ו-what point of view, the specific point of view I would like to להציג. בתקופה זו שבה פוסט-מודרניזם, פוסט-ציונות, חומרנות וציניות מאיימים על אהבה פשוטה לארץ ישראל ולנופיה האנושיים והטבעיים, אני מרגיש זכות וחובה להציג את אותה נקודת מבט של אהבה לארץ, להראות אותה ולהפיץ אותה בקרב אנשים שבדרך כלל לא מגיעים למקומות האלה. דרך הציורים שלי אני מרגיש שאני יכול להעביר את זה. ולפי התגובות שאני מקבל מהאנשים, אני מרגיש שאני מצליח לעשות את זה.